ברוך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא ראש יום ואחרון, בעל אדם מלמד עם מילה וחסד, משבח לאבותינו הקדושים ותורבך ובעל הברכה השנתית של הפצת המעיינות. זכות התורה תגן באדם אלף ומגן צינה וסוחרה, שפע ברכה, ישוע ורחמים, והאור של ההתמדה והשקידה בתורה שרבי חיים קניבסקי ילווה אותם ואת ביתם ואת כל בניהם ובני בניהם, ואנו בכללם, וכן ירצון ונאמר, אמן. שלוש דרגות בעובדי השם, בנים מפרוחים וביצים. בתיקונים, בספר תיקוני הזוהר, פרשו שעוסקים בתורה ומצוות בדרכי לאורחים, וכל אלו שזוכים לעסוק בתורה ומצוות מתוכי רע ואהבה, נקראים בנים של השם, ואם לאו, נקראים מפרוחים. דלייך לי נפרחה, אלו שנולדים תורה, מקיימים מצוות ללא אהבה ואירה, נקראים מפרוחים שלא יכולים לפרוח. ביאור הדברים, כתוב בתורה כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך בכל עץ, או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והם מוקפצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח הם על הבנים. בפסוק זה נזכרות שלוש דרגות, בן, אפרוח וביצה, דרגה ראשונה במעלה, דרגת בן, שהוא מלשון בניין, וכן בינה, כיוון שמדובר בעוף שכל גופו בנוי, יש לו יכולת לעוף למעלה בדרג כנפיו. זה כוח של העירה ואהבה, כשאדם מקיים כל מצוותיו בעירה ואהבה, אז הכנפיים שמעלות את המצווה גבוה גבוה, עד שורשן למעלה. למטה ממנו מדרגת אפרוח, יש לו גוף וכנפיים, אך עדיין אין בכוחו לעוף למטה, אין בכוחו לעוף. בכתבי האריה יש שאפרוח זה עניין של יצירה. זה נשמות שהעבודה שלהם היא ביצירה, בגלל שהם לא הגיעו כל כך כל כך מתוקות ולשמה, זה בעלי רוח, שם יש. הם בעלי רוח והם... העיסוק שלהם בעיקר במשנה, זה גם טוב, אבל יש הרבה יותר גבוה. גם זה יש כמה רזים, ולמטה מזה, למטה משנה עם דרגת ביצה, שאין לה עדיין גוף, ובמצב זה אין שום מעלה מצד עצמה, בדומה לכך קיימות שלוש דרגות בעבודת הבורא יתברך. הדרגה הנמוכה ביותר היא דרגתם של אותם אנשים שלומדים תורה, והם מקיימים מצוות, אבל כל עשייתם היא רק מחמת איזו פנייה, כגון לקבל כבוד או להרוויח כסף. לכן הם בדומה לביצה, שאין בה שום מעלה ותועלת מצד עצמה. וכך גם הם בלימוד שלהם שום מעלה ותועלת מצד עצמה. הדרגה של למעלה מזאת, היא דרגתם של אותם אנשים שלומדים תורה מקיימים מצוות רק מתוך הרגל. מצוות אנשים מלומדה, מכיוון שעבודתם אינה נעשית מכל הלב, חסר באהבה ויראה. לכן אנשים אלו מדומה לפרוח, שאומנם יש לו גוף וכנפיים, אך עדיין הם בכוחו לעוף ולפרוח. וכך גם להם, יש אומנם תורה ומצוות, אך אין בכוח תורתם ומצוותיהם לפרוח למעלה ולעלות לפני כיסא הכבוד. והדרגה העליונה מכולם היא, דרגתם של אותם אנשים שלומדים תורה, קיימים מצוות מכל הלב, לשם שמיים באמת, מתוך אהבת השם ויראתו. לכן הם בדומה לבנים שכל גופם בנוי, וגם יש בכוחם לעוף, וכך גם להם יש תורה ומצוות, ועבודתם עולה לפני הקדוש ברוך הוא, כיוון שנעשתה לשם שמיים, מתוך אהבה ויראה. צריך לדעת שבכל יהודי, באשר הוא, לא משנה אם הוא דתי או לא דתי, הוא לא משנה כעת מה מצב הרוחני, מעצם היותו יהודי, הרי הוא נקרא בן של השם, ויש לו את האפשרות להגיע עד לדרגה הנפלאה הזאת שנקראת בנים. אם נצליח לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל ליבו, לשם שמיים מתוך אהבה ויראה, רק צריך שירצה זאת באמת, יתאמץ לקיים את התורה והמצוות כראוי. ועל ידי זה יעזרו לו מהשמיים, כפי שאמרו חז"ל בשבת ק"ד, הבא להתאר מסיין אותו. לכן, אדם שבא לשיעור תורה מתוך אהבת השם ויראתו, מקשיב לדברי תורה הנאמרים על ידי החכם, מתוך כוונה ורצון לקיים את מה שהוא שומע, הרי בדרגת האנשים הנקראים בנים. כי הם באים בתמימות ולשם שמיים, והכוח הזה של התמימות לשם שמיים הוא לבקוע את העולם. וזה כוח גם מעל כל הגאונים. לפעמים דווקא הגאונות היא לא רואה אצל האדם. שווה לא לפגוע בפינה של התמימות הזאת בנפש. כי הפינה של התמימות הזאת היא תביא את האדם עד האצילות. אצלנו היו אומרים, אבותינו אלה משפט שגור על לשונם, תמימות בכתר. באמת זה ככה.
התמימות מגיעה עד ספירת הכתר, כי המקום של התמימות זה בספירת הכתר. אז נכון שיש בתחת חוכמה ובינה ועוד כמה וכמה עניינים, אבל תמימות וכתר. הכוח של התמימות היא כוח נדירה ונשגבה, ואפשר הרבה פעמים למשוך הרבה ישועות לעולם, והרבה אותות ומופתים על ידי התמימות, ממש על ידי התמימות. וזה כוח של התלמידים תמימים, שאחרי של עמל והגיע, הם באים לשיעור מסירות נפש, ולא רואים בעיניים כלום, והטלפון בכלל נשאר באוטו, לא מכירים אף אחד, יום אחד נסעתי עם יהודי, אחד יקר, ולפני הרבה, זה כמעט 20 שנה, ונגמר לי הסוללה בטלפון, אז ביקשתי ממנו רגע טלפון, מולין לי, תראו איך אין לך בדור שלנו, אנחנו חברים מאוד טובים, איך יכול להיות שאין לך טלפון, מכיר למה אני צריך, אם אני בעבודה, אז יש טלפון במשרד, ואם אני בבית, אז אני בבית, ואם אני בבית נדרה שלמה שיפרו לי. כן? איזה מבט. ועד היום עד הרגע הזה, אין לו טלפון. יש טלפון במשרד, יש טלפון בבית, והוא אין לו טלפון עליו. אז נוסע בכביש, מדי לי, שאתה אני יצאתי לדרך. דרך תקינה הגיע עוד חצי שעה. הכל בסדר. אבל שהוא בבית נדרש, אפשר להפריע לו. אתה רואה את ההבדל בילדים. אתה רואה כל ילד, כאלו פרחים יפים יוצאים, אתה מבין, זה מתנה הזאת. וכן אדם שמקיים מצווה מתוך אהבת השם ויראתו, רצונו לעשות אותה באופן הטוב ביותר שיכול להיות, כגון, שמגיע הזמן להכנות לשבת קודש, הוא רץ בשמחה, קונה דברים משובחים לכבוד שבת, גם הם עולים ביוקר, ומחזיר בבית מכל הלב שלו. גם אתה מרגיש את העבודה שהיא מהלב, מרגישים את זה. או שמגיע הזמן של לקנות ארבעת המינים, הוא בוחר את הכי טוב, את המעודר ביותר, אבל זה יקר. אה, עצמה. מה אני אהיה, חיי מזונה. מי שייתן חיים, ייתן ברכה בכיס, ייתן פרנסה, ייתן שפע, ואף פי שזה יקר, הוא מתאים לסכם את המצוות בהידור. לכן זה הדרך בכל שאר המצוות, משתדל לקיימן באהבה, ויראה, ויראת שמיים. אדם כזה זוכה לדרגת בנים. אז מה המסקנה? א', קיימות שלוש דרגות בעבודת הבורא יתברך. הדרגה נמוכה ביותר אותם אנשים שנודעים תורה מקיימים מצוות, אבל עושים שמחה מעט איזה פנייה. או לקבל כבוד, או להרוויח כסף. לכן הם בבחינת ביצה. הם משום מעלה בתולדת מצד עצמה. כך גם הם בלימוד של משום מעלה בתולדת מצד עצמה. ב', הדרגה הגבוהה יותר, דרגתם של אותם אנשים שלומדים תורה מקיימים מצוות, רק מחמת הרגל ומצוות אנשים מלומדה. מכיוון שהעבודה זו אינה נעשית מכל הלב, חסר באהבה ויראה, לכן האנשים אלו הם בבחינת אפרוח, שאומנם יש לו גוף וכנפיים, אך אין בכוחו לעוף ולפרוח. כך גם להם יש אומנם תורה ומצוות, אך אין בכוח תורתם ומצוותיהם לפרוח למעלה ולעלות לפני כיסא הכבוד. גם אתה רואה את זה בעבודה שלהם, בסוג הרצף שלהם. והדרגה הגבוהה מכולם, דרגתם של אותם אנשים שלומדים תורה, מקיימים מצוות מכל הלב לשם שמיים, מתוך אהבת השם ויראתו. לכן הם מבחינת בנים, שכל גופם בנוי, וגם יש מכוחם לעוף, וכך גם להם יש תורה ומצוות בעבודתם אולי לפני הקדוש ברוך הוא, כיוון שנעשתה לשם שמיים מתוך אהבה ויראה. צריך לדעת שכל יהודי בעולם באשר הוא, לא משנה מה המצב הרוחני, רק מעצם את היהודי נקרא בן של השם, ויש לו את האפשרות להגיע לדרגה נפלאה הזאת שנקראת בנים. נצליח לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל ליבו לשם שמיים מתוך אהבה ויראה. כל מה שהוא צריך, צריך לרצות זאת באמת, ולהתאמץ לקיים את התורה והמצוות כראוי. ועל ידי זה יעזור לו מהשמיים. לכן אדם שבא לשיעור תורה מתוך אהבה ויראה, אהבת השם ויראתו, מקשיב לדברי החכם. מתוך הרצון באמת לקיים את מה שהוא שומע, הרי בדרגת האנשים נקראים בנים. ודבר אחרון, אדם שמקיים מצווה מתוך אהבת השם ויראתו, ורצונו לעשות את זה באופן הטוב ביותר שיכול להיות, ומתאמץ בתורה לקיים את כל המצוות בהידוריו, משתדל לקיים באהבה ויראת שמיים, אדם כזה זוכה לדרגת בנים. הנה לנו היום, זכינו להשלים עוד בחינה מסוימת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן.